אנחנו מדברים הרבה, ארד ניר חדשות החוץ על מה אומרת ארצות הברית. אנחנו עכשיו רוצים להקדיש כמה דקות למה אומרת אירופה. מצטרף אלינו מאיר חביב, שהוא חבר פרלמנט צרפתי וגם מראשי הקהילה היהודית שם. שלום לך, תודה שבאת לאולפן שלנו הערב. בוא נשמע קודם, ארד, מה אומרים בצרפת, מה אומרים באירופה? כן, קודם כל, בריטניה גם כן מצטרפת לקולות המאוד מאוד חמורים שנשמעים, הגינויים הקשים נגד ישראל. בצרפת הגינויים קשים במיוחד, בממשל הצרפתי מכנים את ההרג ההמוני בעזה טבח, לא פחות. פביוס אומר, לורן פביוס, שר החוץ, אומר, הידידות עם ישראל היא מוחלטת, אבל היא לא מצדיקה הרג תינוקות ואזרחים. בציוץ שהוא מוציא הבוקר, הוא מציג גם סוג של תוכנית לסידור העניינים כאן באזור הזה. בתוכנית הזאת הוא אומר, הפסקת אש, החלה של שתי מדינות לשני עמים וביטחון לישראל, אין כל פתרון אחר. כלומר, יש לו גם את התוכנית והוא מעלה שוב את סוגיית שתי מדינות לשני עמים. ונשיא צרפת, פרנסואה הולנד, גם הוא קרא לפעול נגד מעשי הטבח, אלה מילים שלו. אל תתייאשו, אבל הוא אומר, יש לו גם איזושהי מידה של אופטימיות. הוא קורא לנו בטקס שמתקיים היום לזכר אחד הקרבות במלחמת העולם הראשונה, אחד הקרבות העקובות מדם באלזס. הוא אומר, תראו אותנו היום וקחו מכך דוגמה. בואי נשמע את הדברים. Mais à ceux qui désespèrent du processus de paix au Proche-Orient, quel plus beau message pouvons-nous délivrer que celui d'aujourd'hui? L'histoire de la France et de l'Allemagne démontre que la volonté peut toujours triompher de la fatalité et que des peuples qui ont été regardés comme des ennemis héréditaires peuvent en quelques années se réconcilier. אז 100 שנה למלחמה ההיא, ופרנסואה הולנד מבקש מאיתנו ללמוד מהם ולהתעלם ממה שהיה באמצע. כן, עוד מלחמה בדרך בין שתיהן. מאיר חביב, עד כמה קשה מורכב להיות יהודי צרפתי בימים אלה? בימים אלה זה קשה מאוד. כפי שאתם יודעים, לפני ימים אחדים קראו מוות ליהודים, לא רק מוות לישראל, שזה גם חמור מאוד בהפגנות בפריז, ניסו לתקוף בתי כנסיות, 6 תקפו חנויות ששייכים לבית מרקחת, ששייכים ליהודים. יש לצערי פחד בתוך הקהילה היהודית. אני מאוד קורא להרגיע את הרוחות, לא לייבא את הקונפליקט, אבל הקונפליקט פה. ומה שאני אומר, אמרתי את זה לפרלמנט. לצערי, היום יש מלחמת דת. אנשים פשוט טועים בניתוח שלהם. אותו פביוס, שר החוץ, אמר, כשהוא הגיע לשר החוץ, הסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא אב של כל הקונפליקט באזור. וזה פשוט טעות, זה טעות מרה. יש מלחמת דת. בוא נראה מה שקורה היום, לא רק בישראל, בסוריה, 200,000 הרוגים, בעיראק, בבוקו הרם, ואני אתמול רויינתי על ידי... אז למה זה לא מצליח לשכנע אותם, הנרטיב הזה? אני פשוט לא מבינים, יש להם רק מילה אחת בפה, התנחלויות. אבל כשאתה מסביר להם שבסך הכל בעזה אין התנחלויות, וההפך, אני אומר, אם אתם לא מגבים את ישראל, אחרי שהיא נסיגה מכל עזה, עד הסנטימטר האחרון, יש חלק בישראל שהם בעד ויתורים. אתם מעודדים לא לעשות שום ויתור, בגלל שאין שום הבדל. התוצאה היא אותה תוצאה. וזה פשוט לא אחראי, בגלל שלצערי, אני מזכיר לכם שהיה טולוז, ילדים נהרגו, מה אמרו מוחמד מרע? אז מה הוא אמר בטולוז? הוא אמר, אני מנקם את האחים שלי הפלסטינאים. ויש 1,000 בשלב זה, ג'יהאדיסטים שהם בכוננות היום בסוריה, צרפתים אני מתכוון. אני דווקא מברך על ראש הממשלה החדש, מנואל ואלס, ששר הפנים לשעבר שלוקח את זה במלוא הרצינות. אבל לצערי זה כמעט מאוחר. מה שהיה בלונדון, במדריד, בניו יורק, יש קשר עם זה קונפליקט דת, לצערי חוזרים 10 מאות אחורה, וכולם יודעים הרי שחמאס היא תנועה איסלאמיסט, טרוריסטית. כשהם קולחים, הם לא לעולם אומרים טרוריסט, הם אומרים לוחמים. אני אמרתי הבוקר לעיתונאים, רויינתי בקינג דיוויד, למה אתם לא קוראים אותם טרוריסטים? אתה יודעת, בסך הכל אנחנו מפחדים, בגלל שחלק מהחבר'ה שלהם הם שמה. הם שמה. ואני שואל אותם, למה אתם לא? אני מבין שיש הרג של ילדים ושזה קשה לכולנו, לצרפתים, לישראלים, ואני אומר, באמת זה כואב, ואני רואה את הישראלים, זה כואב להם, אבל זה מסחמה. בקאן למשל, כשהיה את הדברקמן במלחמת העולם השנייה, 20,000 אזרחים נהרגו בכמה ימים. אני אפילו לא מדבר על דרסט, או על ברלין. דרזדן, כן. עכשיו, שזה היה טבח. והיום אני אומר, יש מלחמת דת עולמית, ואנחנו כאחראים, אני נבחר צרפתי,
כמובן, רוב המוסלמים הם לא קיצוניים, אבל הם לא מגדירים את הבעיה. לא רואים שזה בסך הכל איסלאמיסטים שלא רוצים מדינה על יד ישראל, אלא במקום ישראל. אנחנו ממש, מאיר, ראינו תמונות בכתבה של ארד לפני שבוע או שבועיים של ממש מכות ברחוב בפריז בין מוסלמים שמפגינים נגד ישראל לבין מפגינים פרו-ישראלים. זה מצער מאוד, ואני באמת קורא להרגעה. יש 600,000... אגב, הדברים האלה, סליחה שאני קוטע אותך, ממשלת צרפת בשבוע שעבר הוציאה אל מחוץ לחוק את אותו ארגון ליגה להגנה יהודית, אותו ארגון שיהודים הקימו כדי להגן על מוסדות יהודיים. איך אתה מתייחס למהלך הזה? אני באמת, אני לא בעד במיוחד לארגון ליג דה דפנס ז'ואיב, בגלל שהם במקור כהניסטים ואני לא כהניסטי, אבל בסך הכל הם לא הרגו אף אחד. הם בסך הכל, הם כמה מאוד, ועד להודעה חדשה, הם לא עשו שום דבר שהם מחוץ לחוק. אתה חושב שממשלת צרפת מנסה להתחנף למוסלמים? לצערי הם לוקחים את הבעיה הפוכה. הבעיה היא לא היהודים. היחידים שלו לעולם לא היה אלימות מהיהודים מהשנים האחרונות. לא היה. מי שעשה את האלימות זה המוסלמים, הרי אתה יודע, במוחמד מרע, אילן חלימי, ובברוסל, זה היה ג'יהאדיסטי צרפתי, וזה רק ההתחלה. וזה רק ההתחלה. ואם לא מנסים ההפך, להגיד, אוקיי, יש קונפליקט שם, צריך לפתור את זה, צריך להגיע את הרוחות, ולא להאשים כל פעם את ישראל, פשוט הם לא מנתחים, הם לא... יש ניסיון בין הקהילה היהודית לקהילה המוסלמית בצרפת לנסות ולהרגיע את הרוחות? נכון, אבל הבעיה, אני אסביר איפה הבעיה. עכשיו אתם בשידור כל הזמן, אבל בצרפת השידורים זה לא זה. ששידורים מראים כל הזמן 24 שעות יום, מראות נוראיות לכולנו, של ילדים שנהרגים. ואני אומר, אבל למה אתם לא מראים מה שקורה בסוריה? 200,000 אנשים נהרגו, לא היה חצי הפגנה בפריז במשך 3 שנים. מה שקורה בבוקו הרם, פתאום זה הפך לקייס. למה? בגלל שמישל אובמה, bring our or girls. אבל זה נמשך חודשים ושנים שם. וכשיש תמונות העולם נכון, מתעניין, אבל אני קורא לו, אתם נמצאים כן. אחריות, אני גם מבקש מהעיתונאים, אני מבין שהם עושים את העבודה, אבל יש להם אחריות וצריכים ללמוד מהעבר. וכשקרה טולוז, כל אחד אמרו, אולי עשינו כמה טעויות, העיתונאים צריכים לעשות את העבודה, אבל לפעמים קצת בשכל. מאיר חביב, תודה שבאת לאולפן שלנו הערב ודיברת איתנו.